בנקודה הזאת של מידת הביטחון שכל אדם צריך לעבוד עליה ביחס כללי וביחס פרטי. זאת אומרת, בכל צעד וצעד בחיים שיש לו, אם זה בינו לבין בוראו, לבינו לבין החברה, לבין משפחתו, יש הרבה הזדמנויות שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם כמו מבחנים כאלה, שאם הוא עומד בהם, השכר הוא גדול גם בעולם הזה. למשל, אדם שאומר שהוא בוטח בקדוש ברוך הוא, בוטח בקדוש ברוך הוא, ופתאום מגיע לו איזה ניסיון שהשבת ממשמשת הוא באה, ובדיוק עכשיו יש לו איזה קופה לעשות. אז הוא ינסה למצוא איזה היתרים, אתה יודע מה, אולי נכתוב בשינוי, אולי ככה, אתה יודע מה, אולי יש לי רעיון, אולי הגוי יעשה בשבילי מלאכה, אבל אסור שהוא יעשה בשבילך מלאכה. לא, זה הפסד מרובה, מנסה למצוא תירוצים. אותו דבר גם לגבי הכנסת אורחים. אם יש לו איזה מצווה של הכנסת אורחים, אז אומר, רגע, תקשיב, זה עד גבול מסוים, בסוף הם יגמרו לי את כל הכסף. אבל אם אתה יודע שהכל מהשמיים, והקדוש ברוך הוא שמצווה אותך להביא לעניים, זה גם כשצריך, אתה לא צריך לדאוג שיגמרו לך את כל הכסף, יש לך פה עניים שמתים ברעב. על שתי הנקודות הללו יש שתי סיפורים. אחד על אבא של הרמה, רבי משה איסרליש, ואחד על אבא של הבעל שם טוב. שתי גאוני עולם, קדושי עולם. רמה היה קודש קודשים, היה גדול החכמים בדורו לפני כ-500 שנה. והבעל שם טוב, אבי תורת החסידות, שבעצם ממנו התחיל אור החסידות לזרוח, ושתיהם היו גדולים, בניסים, קדושים, בכל דבר. איך זכו ההורים שלהם שיוולדו להם שתי ילדים? התשובה היא במידת הביטחון על ידי מעשה שהיה, ונספר. אבא של הרמה היה לו חנות שהוא היה מוכר, שם כל מיני דברים, והוא קיבל על עצמו מחצות היום של יום שישי, סוגר את החנות. מחצות היום. למה? צריך ללכת, להתארגן, לבשל לשבת, להתכונן, להתרחץ, להחליף בגדים. אתה לא יכול עד הרגע האחרון של שבת. יום אחד הגיע יום שישי, השטן עצמו בא לנסות אותו. הגיע אליו מפקד בכיר, אמר לו, אני הולך לקנות ממך סחורה שתעשיר אותך לעשר שנים הקרובות. זה אומר, אתה הסוחר? אני מזמין דרכך את הכל. והוא התחיל והתחיל, תן לי מזה, תן לי מזה, תן לי 100,000 מזה, בקיצור. אומר לו, ואני משלם לך הכל במזומן מראש. זאת אומרת, הוא הולך לעשות קופה של כמה עשרות מיליונים של דולרים. לאט לאט האבא של הרמה רואה מגיע שעת חצות של יום שישי. והפריץ הזה והמפקד הזה לא מראה נכונות שהוא בכלל רוצה לצאת. תן לי עוד גם מזה, ותן לי עוד מזה, ותוסיף לו עוד זה. הגיע החצות, אומר לו, סליחה, אני מתנצל, אם אפשר להמשיך ביום ראשון. אמר לו, מה פתאום, יום ראשון זה החג שלנו. אמר לו, אז יום שני. אמר לו, לא, אני לא יכול עד יום שני, אני צריך עכשיו. אמר לו, מצטער, אבל אני סוגר את החנות בשעה הזאת. אמר לו, תראה, אם אתה מבטל עכשיו, אני עוצר באמצע, אני לא קונה ממך שום דבר. כל מה שקניתי, אני מחזיר. אמר לו, אדוני, אני מתנצל, אבל אני לא יכול למכור יותר. מה שקנית, אני מסכים. תיקח, תשלם לי אפילו יותר מאוחר, אבל אין, הגיע הזמן. אמר לו, אם ככה, אני לא קונה כלום. תחזירו את כל הסחורה, שלום. היה לו הפסד. בלתי הגיוני. הוא היה יכול להיות עכשיו עשיר ככורח ועדתו. היה יכול להיות עכשיו לשבת עשרות שנים על התורה ועל העבודה. בגלל הקבלה שלו, בשביל קדושת השבת, הוא ויטל. הוא אמר, אם זה רצון השם שאני אעשה, אם הקדוש ברוך הוא רוצה לפרנס אותי, רוצה להעשיר אותי, הוא לא יעשה לי באיזושהי צורה שאני אצטרך לעבור על הקבלה שקיבלתי לכבוד שבת קודש. החזיר את כל הסחורה. אבא שלו, שגם היה תלמיד חכם קדוש, בלילה הוא חלם חלום, הודיעו לו מן השמיים, בזכות שזכית לוותר על כל העושר הזה לכבוד שבת, אתה תזכה לבן בבחינת שבת, תלמיד חכם, כל כולו קודש להשם. הוא זכה לרמה, רבי משה איסרליש, מחבר את החיבור על השולחן ערוך, החיבור האגדי, שהיה קודש קודשים,
כל רז לא הנסלה. זה סיפור אחד על אבא של רבי משה ישראליש. סיפור שני, על אבא של הבעל שם טוב. הוא היה עושה חסדים בלי סוף. עד כדי כך שהבית שלו היה פתוח 24 שעות ביממה, והוא שכר בן אדם מיוחד שיעמוד בפתח של העיר, שכל אורח שמגיע לעיר לא יתבלבל איפה יש לו להתארח, ישר יוביל אותו אליו הביתה. עד כדי כך היה ביתו פתוח לרווחה. שבת אחת הוא יושב עם כל האנשים בשבת, ובשמיים החליטו לנסות אותו. למה? כי לא היה לו ילדים. אמרו משמיים, אם אנחנו נשלח לו איזה אדם שנראה מוזנח, שנראה כאילו מחלל שבת, נראה אם הוא גם יארח אותו או לא. שלחו לו את אליהו הנביא. אליהו הנביא התחפש לאדם עני, הגיע כולו עם תלעים, עם מסע בשבת, נכנס, התחיל כאילו להתנהג בגסות, לבקש אוכל, להתנהג בצורה לא יפה. כל השבת הוא אוכל ושותה והורס ומפריע, כל האורחים כבר מציק להם, ואבא של הבעל שם טוב, רבי אליעזר, לא אומר לו מילה. שומר על כבודו. במוצאי שבת הוא בא, ליווה אותו, נתן לו כמה מטבעות, ואז אליהו הנביא מתגלה אליו. אומר לו, בזכות הניסיון שעמדת והירחת אותי בצורה כל כך נפלאה, ולא פחדת שאני אגמור לך את הכסף, בטחת באלוקים שאם הוא שולח לך כזה ניסיון, סימן שאתה יכול לעמוד בו, סימן שאתה צריך לקיים את המצווה הזאת, יוולד לך בן שיעיר עיני ישראל. אמר לו, ואני אבוא לברית. ואל תתחיל את הברית עד שתראה אותי. באמת ביום של הברית כולם הגיעו, אחרי שהבעל שם טוב נולד, כולם הגיעו, כולם הגיעו, אליהו הנביא לא מגיע. מהבוקר עד השקיעה, שנייה לפני השקיעה, הגיע אליהו הנביא ומיד עשה את הברית. אמר לו, ניסיתי אותך עוד פעם, האם היית מוותר עליי או לא? כולם לוחצים, מהבוקר עד הערב. זה בעצם שוב פעם, אם לא היה להם את המידה הזאת של הביטחון, לא היו זוכים לשתי מאורות ישראל. אם לא היה לאבא של הרמה ביטחון שהקבלה זה קבלה וכסף זה משמיים, או לאבא של הבעל שם טוב, שאם אני מקבל על עצמי מצוות הכנסת אורחים, זה בכל מצב, בכל דרך, ואני בוטח בהשם, גם בניסיונות שהוא מביא לי שאני יכול לעמוד בהם, גם בזה שאני לא חושש שאם יבוא איזה אני, יגמור לי את כל האוכל ולא יישאר. כל הנקודות הללו הן נקודות של ביטחון, ובעצם כמו שאמרנו, כמעט כל מצוות התורה הם כלולים במידת הביטחון. אדם שאין לו ביטחון, למה שישמור שבת? אדם שאין לו ביטחון, למה שלא יגנוב? למה שלא ינאף? אם עכשיו הוא נהנה, הרי מה הבוטח? הבוטח הוא בעצם אומר, אני עכשיו אין לי, אבל אני בוטח באלוקים שייתן לי. אבל רגע, אבל עכשיו אני יכול ליהנות. הרגע, איך אני עושה קופה? 100,000 דולר, גונב, מאמר, שודד. לא, לא, אני לא עושה עכשיו משהו נגד הבוס. עכשיו אפילו שלא טוב לי, אבל עוד כמה שניות יהיה לי טוב. זה בעצם כל הנקודה של היצר. היצר רם שלם במזומן. עכשיו, אם האדם רוצה מזומן, אז לא מפריע לו גם לנעוף, לא מפריע לו לרצוח. עכשיו זה מזומן, יש מישהו מאיים עליי, עכשיו אני... אבל אם בן אדם יש לו ביטחון, אין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו כמלוא נימה. ועוד יותר, אמרו המקובלים שכל אדם יש לו סך של הנאה. סך של הנאה, כמה אתה תהנה השנה. ואדם שחלילה נהנה מעבירה, תמיד ההנאה היא יותר גדולה מעבירה. אז יורד לו כל ההנאות. לפעמים בן אדם יכול לעשות עבירה אחת שהוא נהנה ממנה, ואז כל השנה תדפק לו. לא בגלל עונש. בגלל שגמרת את כל ההנאה שלך. אז זה הנקודה שגם בן אדם יודע, אין אדם נוגע במוכן לחברו. מה שלא מגיע לי אני לא אקבל. ומה שמגיע לי אני אקבל עד אליי. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להיות בוטחים באמת, וחס ושלום לא לפתוח באף אדם בעולם. לא לפתוח בשום אדם, ארור הגבר אשר יפתח באדם. ונזכה בעזרת השם שיהיה לנו בנים ובנות צדיקים, עובדים אותו יתברך באהבה ושמחה, אמן כן יהי רצון.